חבר'ה, אנחנו ישיבה בסלון, יש לנו עמוד חדש ביוטיוב שריכזנו בו את כל הסרטונים שלנו. אתה בתקווה תאבטר אחד כזה, אם לא, אז אל תאבטח דברים שאני... כבר פתוח העמוד הזה, ואם לא, חפשו אותנו באוני פיינס, עמוד הכפות הרגליים של אלעד. רגע, נכון, אנחנו נראים כאילו אנחנו ממוקד. שלום אדוני, אתה צריך ביטוח למכשירי חשמל. אתה רוצה לשמוע קטע? אתמול אנחנו יושבים בסוכה, אז סגי מספר שסבא שלו עשה קוצב לב. הוא כל הזמן מסתלבט על סבא שלו. סבא שלו הוא סבא יוסף, הוא השתמים כזה, הוא מאמין להכל. מאמין להכל. אז הוא מספר שהוא הייתה לו נסיעה לחיפה, סגי מתקן ארונות, יש לו נסיעות ארוכות. ושיאמם לא החליט שהוא מתקשר לסבא שלו. מתקשר, הוא עושה לו קול, הוא חקיין טוב, הוא עושה לו קול של בחורה, אמר לו, יוסף, שלום, מדבר עם ביטוח ככה וככה, התקשרנו לגבי הקוצב לב לעשות לך ביטוח. הוא אומר לה, בוא נצטרך ביטוח, יש לי אחריות ועשו אותה 10 שנים. היא אומרת לו, לא, אם אתה נתקע בדרך, אתה צריך כבלים. אז הוא אומר לו, איזה שטויות אתה מדברת, איזה כבלים, מה אני אותו? והוא נכנס איתו לשיחה. בסוף הוא אומר לו, רגע, אני אתן לך לדבר עם... הוא אומר לו, לא, סבא, זה אני. הוא אומר, זה 10 דקות מוכר לו ביטוח. איזה כלב, איך אני אקח אותו? מה הבעיה להגיד אותו צד שני? הוא לא רוצה לבוא. בוא סחבק, בוא, הנה סחבק, החבר החדש שלנו, תכירו אותו. יאללה, בוא לידי סחבק, בוא. בוא'נה, תקשיב טוב, תקשיב טוב. לפני שבועיים, סיפור הכי כואב בעולם. רגע, התחלת סיפור. על מה התחלתי? טוב, אני רוצה להתחיל משהו אחר. תקשיב טוב, אני לא יודע מה היה לי, טרי, חם, טרי. הגשתי תביעה. למי? בלון נחשולים. נו. הולך עם כל המשפחה של ספיר, דודה של ספיר, היה לה יום הולדת או 60 או 70. יש הרבה הבדל. או 50. לא משנה, היה לה יום הולדת, אני הזמנתי במלון נחשולים איזה 20 חדרים לכל המשפחה. אל תגזים בשקר שלך. לא, אני דיווחתי, אמרתי להם, היי, משפחה יקרה, יש את מלון נחשולים, אחלה מלון, אני מכיר אותו. אז אתה עשית את ההזמנה, לא הזמנת. אני דיווחתי פה, לא אני הזמנתי. הוא עשה את ההזמנה, מגיעים... אני סגי, אין לו כסף לסיגרים. מגיעים 60 איש ואישה, מגיעים למלון נחשולים, אני ראשון בתור בקבלה. 60 איש ב-20 חדרים, עוד המשפחה של קמצנים אתם? לא יודע, זרקתי נתון, אבל הרבה אנשים, הרבה. לא, הוא מדייק אותי. אתה מעיין פרטי, טבלאות עכשיו? שמע את הסיפור ותקווה אתה. אני מגיע, אני ראשון בקבלה, כל המשפחה של ספיר עכשיו, זה אנשים מוצלחים וזה. כל המשפחה של ספיר אחריי, ואני בפוזה כזה, תן לי את החדר עם הבריכה, שים לי פה 2 בזה, בריכה עם פנטאוזים, יש 2 בריכות, לא משנה. בא, מעביר את האשראי, האשראי לא עובר. וואי, תקשיב. ואני אומר לו, זה לא ייתכן, הוא עבר רגע בתחנת דלק, קניתי 3 קליק ב-12, עבר. מעביר עוד פעם, לא עובר, אני נהיה נבוך. מגיע לשם, האשראי לא עובר, דודה של ספיר קלטה, העבירה לנו את האשראי, אבל אמרו לי, שמע, אתה באירוח הכפרי. לא אומר לה, מה זה האירוח הכפרי? מה זאת אומרת? זה בית מלון? זה בית מלון. אז מה זה אירוח כפרי? יש חצים, לפי האדמה, אתה הולך, אתה יוצא מחוץ לקיבוץ, דרך האזור תעשייה שלו, איפה שמייצרים מחבטות וסירים. לא מאמין. פתאום יש לך אירוח כפרי, אני מגיע, נשמע, אחי, לי זה הזכיר לכאורה, שלא יתבעו אותי חזרה, לי זה מזכיר, לא יודע, תגיד לי מה זה מזכיר לך. גגות אדומים, עם עשן שיוצא, ובחוץ תזמורת שמנגנת בעוצמה עוצמות. לא יודע מה זה מזכיר לך. טוב שלא היה ליד רכבת גם. היה רכבת כבודה, היה. אחי, אני בחדר, היה לי עכבר בחדר. עכשיו לא אכפת לי מהעכבר, אכפת לי מהעכבר שהוא צובח. לא הייתי מוכן לזה, בחיים לא, אחי, זה לא קרה לי. אחי, מסמר, אני מגיע, עכשיו המלון לא מתייחס אליי, אתה יודע. אני בא למנהל, נעים מאוד, אני הסיוד שלך. מה אומר לי? קח את הכסף. ישר. אז לא, אני אגיד לספיר בוא הביתה, אז יומיים הסתתרתי ממנו אחרי זה. אתה יודע, הוא אמר לי, קח את הכסף ועכשיו תלך. תקשיב. לפני שאתה מאיים ככה. לידי משפחה אשכנזית שבאה
לפתור פאזל 10,000 חתיכות. תקשיב, יש אשכנזים כאלה, והרוח, אלה סתם, ברי גולן, באים אלה שלכת. אחלה בית מלון, למה לא הזמנת לחדר? אתה יודע שלפני כמה זמן הוא הביא לי פאזל, של איזה 500 חלקים, ואני ידעתי שיהיה חסר, הוא מבטיח לי שלא חסר, הוא חסר חלק אחד. לא מאמין, יואו, איזה לא מה, באמת? אמרתי לו, אל תיתן לי לפתור אותם, אני ידעתי שיהיה חסר, מה זה שלו? אין, אבל אם הוא נותן לי פאזל, הייתי יודע מלכתחילה שחסר, אני ולא יודע, הייתי אבל הוא מרכיב הבטיח בכלל. לי. אחד, חלק, זה החלק המרכזי גם, אתה יודע, האף של השפיץ של האף. לא, של הדמות. אני רוצה לפנק בסיפור מטורף שקרה. יש, הנה, אלעד צפני. מה יש פה עד? כן, יש פה עד. אלעד צפני, יום אחד אומר לי שיש לו בת זוג מאירופה, אנחנו מכירים אותה המון זמן, להגיד את השם שלה, אפשר? לא. למה לא? אוקיי. אני מכיר אותה, אני הכרתי אותה. לא, ככה קוראים לה, אפשר להגיד את השם שלה? לא, באמת. זה השם שלה. אלעד היה לו חברה, מחול, באה לארץ. עכשיו הוא כבר חודש לפני זה, להיות, תסגור לנו, לך לספיר ולך חדרים בים המלח. נכון. לא סגרתי. עכשיו, אתה יודע, היא וילד התאהבו, היה התאהבות, נכון? אבל מה היה הקטע? יום לפני זה הוא אומר לי, הזמנת לנו חדרים? ולא, לא הזמנתי חדרים. אמרתי, מה, היא מגיעה בסוף? הוא אומר לי, כן. אני אומר לספיר, יו, החזפתי את אלעד, אני לא יודע מה לעשות. אני מתקשר לאיזה מלון, לא חשוב שמות בים המלח. שלום, מדבר רון מהיח"צ של אלעד צפני. אנחנו הולכים להגיע אליכם למלון מחר, אלעד הולך להציע נישואים. עומר אדם יבוא, גלעד שליט. אתה יודע, כשהוא מתחזן לרון, הוא מחליף את הכל. למרות שאף אחד לא יודע מה הקול שלו. ספיר גם מתעצבנת. מה אתה מחליף אבל את הקול שלך? אין בעיה, פתאום, אין בעיה, יחזרו לך כבר, פתאום מתקשר לי, שלום, מדברת, די, מנהל את המלון, מה שלומך? שימי לב, היח"צ מגיע 6 סטורים, ואז אני מתחיל, זה מלון, אחרי שעה שמגיעים למלון, אני רוצה דפיקות בדלת עם אוזו, בקבוק אוזו, תשדרגי את החדרים, תסגרי לי תחנת נכים. עד התקנו ובסוף לא הלכנו. ולא הלכנו לים המלח, סתם. 2 דברים הזויים. אני יוצא בבית קמה, פתאום אלעד עומד פה, אני פה, ספיר פה, והבחורה פה, פתאום אני שומע, תקשיב! אני מסתובב, אני רואה חיילת נמוכת קומה עם 100 חיילים אחריה. שמאל, ימין, שמאל, היא הולכת לי קדימה, פתאום היא קולטת את אלעד, אלעד קולט אותה. אלעד! אלעד, מתחבקים, עכשיו 100 חיילים עומדים, עומדים דום, וכל החיילים, אתה יודע, מסתכלים פה, רואים 2 נמוכי קומה, מה שלומך? פרסית סקס. זה כל מיני שאלות כאן. לא, סתם זה אנחנו נעשה. טוב, אני מגיע לים המלח, עכשיו היא לא יודעת שאלעד מגה סלב. היא גם לא תדע את זה, למה? כי היא הגיעה לים המלח, מלא חולי פרוזיאזיס, באים על אלעד, הנה אלעד הגמה, אתה יודע, כל מיני אנשים עם קלנועיות כאלה, עם ידית, כל מיני בחורות שמתלוננות כזה, אלעד, אתה תהיה בבינגו היום? אתה יודע, זה מלונות ים המלח, גם לא התקדמו. לא יודע, הם תמיד עם הקלנועית הזאת. עם פרוזיאזיס, אלעד, בוא נסתלם. מלא חולי פרוזיאזיס, קטועי רגליים, הנה אלעד, קופצים אליו ככה, קופצים אליו עם הטוסי, חולי פרוזיאזיס. לא משנה. אחי, שם כל מיני אנשים מחבקים אותו, גם מדביקים אותו בכל מיני... נהיה לו קילופים. לא משנה, פרוזיאזית, פתאום היא דוחפת אותה מישהי קטנה כזה עם העטופה ביד. סליחה. בא לאלעד, שלום אלעד. עכשיו הוא לא אמר את זה. לא אמרתי לו, הוא לא שהוא יגיד לך, מה חשבת? שהוא יגיד לך בטח. שלום אלעד, דיברתי בדיוק עם רון בטלפון. זה החדרים שלכם, ברוכים הבאים למלון שלנו. אני לא יודע מי מדברת, מי זה עכשיו אני לא מבין מי זאת בכלל. אתה יודע, אני בא גם לישון במלון, מסתבר שהוא עשה לי שם שקרים, מבטיח להם הבטחות בשמי. עכשיו, מה היא אומרת לי? היום אתה מכיר את ליאור, נו ב... עכשיו, מה היא אומרת לי? אני הולכת בדיוק לדבר עם רון, להגיד לו שקיבלתם את החדרים. אז אני רץ לשירותים. שלום, מדבר רון. הם קיבלו את החדרים, מעולה. אני כמה דקות לזה, אני מהשירותים, אני מדבר לו, נתק לה. שדרגו אותנו ל2 וילות, כל אחת מהן עם בריכה לבד, על ים המלח, נכון או לא? אחי, תותח יצאת, נו מה? ובחדרים ליד אני רואה מישהי צועקת, יש לי טרנטולה בחדר, אתה יודע, דברים? אתה יודע, בחדרים יותר פחות. פירות, אלכוהול. פתאום, עכשיו אני מקסס ג'וינט, פתאום דפיקות בדלת,
אני אומר לספיר, מי זה בא? אתה יודע, אני נבהל כאילו, כל אחד מגלגל ג'וינט, אל תפתחי להם, אתה יודע, אל תפתחי. ואז היא מציצה, אנחנו רואים מישהו עם בקבוק אוזו, ופירות, זה מה שביקשתי, שאחרי שעה שהם באים, גם אני קיבלתי, גם הוא קיבל. בהלוך, רגע, בהלוך, שאנחנו בתחנת דלק עם ה... אלעד אומר לי, אנחנו עוברים דרך המשאבת דלק, אז אלעד אומר לי, אולי עדיף שתעצור לתדלק, האוטו הזה שותה דלק. ואני רואה את המחור כזה דווקא, אתה יודע, כלפי אמצע, אני אומר לו, לא, על מה אתה מדבר, הכל בסדר, יש את התחנה בים המלח. תופסים ים המלח, מבסוטים, אלעד מאחור עם הבחורה, שרים שירים קריוקי, צורחת במקלחת, כל מיני שירים של אגם בוחבוט, כל מיני דברים. כל מיני. ואז בדרך חזור מים המלח. ואז בדרך חזור מים המלח. אנחנו רואים בדרך רכב עומד משולג, מבין? באמצע המדבר אוגוסט. חום אימים. הם נמסים, אחי. שני אנשים עומדים בחוץ. ואלעד צוחק, זה מזל שזה לא אנחנו. אני אומר לו, לא צריך להגיד מניאק. אני אומר לו, יואו, ניוס, תראה מה זה, אתה יודע מה זה להיתקע בחום הזה, מה עושים כאילו? עכשיו אני יושב מאחורי והוא נוהג. ואני נוהג, בלי תומנים. אנחנו מנהלים שיחה על איזה... באסה זה להיתקע במדבר. עכשיו הוא אומר לך, היו שם שני אנשים, זה שתי גולגולות שלדים, אתה רואה שלפני 4 שעות, שמו עליהם זין, אני לא עוצר להם, למה שלא יחבל לי האוטו? טוב, אתה רוצה לשמוע מה קרה לי באיטליה? אלעד טס, אלעד לפני כמה ימים. לפני שבוע? לפני שבוע? לחתונה באיטליה. טס לחתונה של חבר באיטליה. אוקיי. הגעתי לשדה תעופה, 3 חברים, נוחתים, איך שאנחנו נוחתים, אני מתחיל להרגיש לא טוב. מה זה? אני לא יודע, אולי אני צריך שירותים, זה... ניארנו, חיכה לנו ון בחוץ, אמרתי לנו, אני אעביר את השעה הזאת, אני אלך לשירותים. עלינו 4תנו לבן, ון גדול כזה, אתה יודע, דלת תפתחת מהצד. יש לנו נסיעה של 1.5 שעה. מתחילים לנסוע. ואתה כבר בלחץ? כן. וככל שהנסיעה אנחנו בכביש מהיר, אין איפה לעצור. ומתחיל להזיע באוטו. ואמר, אולי נהיה לי חום, לא יודע, מתחיל להרגיש אותו. 20 דקות לפני שאנחנו מגיעים, אנחנו עוברים באיזו שכונה יפה כזו, הכל ירוק, ובתים ישנים, חלקם לדעתי נטושים, ופתאום בשנייה אני מרגיש שעולה לי קי. אני אומר לנהג, סטופ! הוא עוצר בשנייה, פותחים את הדלת של הוואן, אני יורד, שם יד על קיר, דופק איזה שפריץ קטן, בא לחזור לאוטו, אני מרגיש שעולה לי, הסתובבתי חזרה, דפקתי. של החיים. פתאום אני רואה בשער רגליים רצות לכיוון שלי. אוי, לא. תקשיב טוב. לא. זה רחוב, כל הרחוב בתים נטושים. מכיר את האלה כוסית? זה רק ההוא שמעניין אותו רק כוסית. הנהג עצר ליד הבית היחיד ברחוב, שהוא וילה אחושה עוד מותר. על הדלת של הווילה, ואני נשען על הקיר בפתח של הדלת. עגבניות. וכאילו על הפתח של הבית. כל האוכל של המטוס של ריינר. אוי ואבוי, הם מגישים שם. עכשיו, הנהג מבסוט שלא הכיתי לו באוטו, הוא עומד בצד עם חיוך ככה. חצי פיתה פלאפל. פתאום הדלת של הבית נפתחת, אני עומד ככה, עומד מולי איזה איטלקי גדול כזה. הוא לא מבין מה הוא רואה, הוא מסתכל עליי. מסתכל בתוך האוטו, הוא רואה 3 אנשים עם פלאפונים, מצלמים אותו, צוחקים לו בפנים גם. עכשיו הוא בשוק, אתה יודע, זה גם 2 בצרים, לא תגיד שתינו אלכוהול. הוא רואה גמד שכאילו, עכשיו הוא אומר לנהג, באיטלקית, הוא אומר לו כאילו, הוא אומר לו, תראה כל הרחוב נטוש, למה לא לקחת? למה דווקא בדלת? מקום אסטרטגי מצאת, תשמע. טוב שלא יצא משפחה עבריינית שם באיטליה. הם היו עושים מנו. יש סרטון של זה. יש סרטון של זה? ככה אמרו לו, I'm sorry, עכשיו הם צוחקים, אני מת להתפוצץ איתו מצחוק בפנים, עכשיו הכיתי לו על כל הבית. בקיצור, באיזה שלב לקחתי כזה ככה קצת מים, שפכתי ככה. לנקות כאילו. זה עושה יותר גרוע, והוא, תקשיב, הוא עומד שם המום, כאילו. what the fuck? עצוב כזה, טוב. אם הייתי גבוה, שובר אותך. עכשיו שזה היה אני. אני בוא לו כזה. אני בורח לו כמו בסרטים המצוירים, אני כזה, סורי. עולה לבן ונוסע. אתה יודע איזה צלצול נשים לזה? מוזיקה מטופשת כזאת, קלק, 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 קלק. I'm sorry, Alec.
תביא לו מים. כאן. שטוף את זה, אלא, תשמור עכשיו מים. יפה מאוד, חבר'ה, כפיים, סרטון מדהים. ציבור טוב, חסר לנו פה משהו, ריינר. הוא ברור שקיבלת קיגול קבע, הם דומתם. גנוב, ריינר זה המטוסים היחידים שקונים אוכל פג תוקף ממטוסים אחרים. תמיד אתה רואה מטוס ריינר עוצר ליד נהג של אל-על, פתאום עם המטוס. יש לך משהו? נשאר לך שם משהו? רק מגשים רכים. תמיד נסדר את זה. יו, לא מאמין לך, יו. מה זה, אחי, פעם בא לי דיילות, אתה נכנס לאוטו, מקללים אותך בקללות של 2023, יא הומו. אתה יודע, מקללים אותך. יש לך חוויה, אתה הולך את כל מצד הבושה. הדיילים עומדים, יא אפס, מה בחרת בנו? אתה הומו, אין לך חברים. אמא שלך לא אוהבת אותך, אתה יודע, אתה נכנס שם כבר, נכון? איזה דיילים? יש שם דיילת אחת שזה הטייס, הוא בא שם פאה פתאום, היי ליידיס, אתה יודע, נכון? אז הוא שם אודם עם זה, אחי. יש לו פיילוט? מה שיפה בריינר, שכאילו אתה מזמין טיסה ולא בטוח שהיא, באמת. כן, אתה בא לשדה, על מה אתה מדבר? אני לא מאמין לך, די, אתה מסתכל. מה, אתה יודע כמה פעמים מבוטל שם טיסות? מה אתה... אתה בא לשדה, אתה אומר להם, מה זה, איפה הטיסה? מה, אין מטוס? לא הבטחנו לקיים. זה המוטו שלהם. זה טיסות רנדומליות. רנדומליות? אתה מקווה שתצא. לא מאמין לך, אחי. טיסות רנדומליות, לא שמעתי על זה. אחי, מה, אתה גנוב? זה סטן ישב עם טיסות החבר'ה שלו. רנדומליות, אחי. כן, אני אומר לך. זה סטן שישב עם החבר'ה שלו, מה נעשה, אני אקים חברת תעופה. אמרו לו, אין לך אומץ. אבל חבר'ה, חברה הכי גרועה בעולם. אתה יודע, זה אומנות להיות הכי גרוע במשהו, זה אומנות. להיות הכי גרוע זה הכי קשה. אחי, מה, קופסאות של חומוס בבית? לא, זה אל-על, גם כן. יש לי שאלה, לא הרבה יודעים את זה, ציון. מכיר את זה, לא הרבה יודעים, רק מי שטס אל-על, יש להם פאסון של חברת תעופה מהמידל איסט, בטופ של הטופ הם חושבים שהם. ואז לקראת שאתה נוחת בישראל, שהם נוחתים בארץ, פתאום כזה, תודה רבה שטסתם אל-על מציגה את כסף קטן. אם נשאר ברשותכם כסף קטן, לא משנה באיזה מידה הייתם, אנחנו נשמח לאסוף את זה. ואז פורצת את הדלת של הטייס, יוצאת איזה דיילת נרקומנית עם שקית. כסף קטן, כסף קטן. כסף קטן, כסף קטן. בוא נרקומני כזה, כסף קטן. כסף קטן. בוא נעשה את זה לקהל שלנו גם. עכשיו באמצע תוכנית הייתי עושה דבר כזה. קהל נכבד, אם נשאר לכם כסף קטן מכל מיני מדינות בעולם, ואז אלעד יצא, כסף קטן. כסף קטן. אלעד לפני שבועיים מתקשר אליי, אני רוצה סיבוב למועדון עם חבר, אני אומר לה לא בא. אל תבוא. לא, זה לא היה ככה. אני גם לא רציתי ללכת. חבר רצה לצאת לבילוי, אני לא כל כך רציתי. אז הוא אמר לי, תשמע, נלך אם לא יהיה כלום נחזור. אתה יודע, זה השקר הכי גדול, אתה יודע מה? מה זה אם לא יהיה כלום? כאילו, מה? אין כלום, זה ערב שאין בו כלום, ואמרתי לו, תשמע, אנחנו סתם יוצאים מהבית. ואני בוא נראה רק מה הולך בחוץ. כמובן, לא היה כלום, אז התחלנו להסתובב ברחוב. אנחנו מסתובבים ברחוב, הוא הולך יותר מהר ממני, ואז מגיע אורלס, קפצן, ומתחיל להגיד לי שהוא אהב אותי באח הגדול, ושהוא הצביע לי, והוא כאילו... הצביע לו, הבן אדם לא היה מועמד להדחה פעם אחת. זה גם כן אנשים שאני רואה. סימסתי לך, לא היה בן... הוא דופק לי חלטה וזה, והוא מלווה אותנו, הוא הולך איתנו ביחד, ואנחנו מנהלים שיחה. ואז תוך כדי הוא עשה לי את החלטה של כל החלטה החדשות של הקפצנים, שהוא נתקע בדרך לירושלים, שעה 2 בלילה. אוקיי, כן. לרוטשילד. שהוא נתקע, אם יש לי כמה שקלים, עוד מעט כן אוטובוס. ואז חבר שלי שמע אותו ככה, באוזר, הוא לא, מה? הוא לא, נתקעתי בדרך לירושלים, הוא לא, אל תשקר, אתה קונה סמים. הוא לא, נשמע לך, הוא לא, אל תשקר לי, אתה הולך לקנות בזה סמים. הוא לא, מה פתאום? מתחילים להלזיק, ואז הוא לא, תקשיב. אם תמשיך שקר, אתה לא תקבל. אם תגיד שאתה עושה סמים, אתה תקבל כסף. למה הכסף? הוא לא, נתקעתי לירושלים. לא, תגיד את זה. טוב, אני קונה סמים. קח 100. טוב, אומר לו, לאן אתה הולך? מה אתה הולך לעשות עם הכסף הזה? לקנות סמים. ואז הוא אומר לו, רוצה לבוא איתי? הוא הציע לך לבוא איתי. לא, ואז יום למחרת אני הייתי במועדון הזה, אז גם נפלתי על אותו בן אדם, אז הוא אומר לי, אני אפשר כסף לירושלים? אני בדיוק נוסע לירושלים, בוא קונה. לי ולאלעד יש חבר, לא חשוב שמו, ג'ובאני, לא משנה איפה הוא גר, תאילנד. עכשיו, הוא, אתה יודע, הוא
הוא מסתכל הרבה על בחורות, ויש לו חברה, ולא אכפת לה שהוא מסתכל. עד שיום אחד עברה איזה מישהי, וג'ובאני הסתכל עליה ככה, העיניים שלה היו בחוץ. אתה יודע, עכשיו הוא מתרגש כנראה במה הוא היה עושה לה וכל זה. אז זה כבר היה מופרך, כאילו, אז חברה שלו עושה לו, ג'ובאני, היי, זהו. Are you the police of my eye? Are you the police of my eye? הוא מת על חזה גדול. Are you the police of my eye? תקשיב טוב, לכל אחד בחבורה יש חבר שחצן, שהוא משחק את שהוא לא שחצן, אבל הוא שחצן מסריח. מכיר? יש לי איזה חבר, באתי אליו לפני כמה זמן, הוא היה בבריטניה, אני אומר לו, נו, מה, היית עם בריטית? אז מה הוא אומר לי, בבריטניה או בכללי? מי אתה? מי אתה בכלל? אתה יודע, הוא בא עם בחורה, היית איתה, לא מכחיש ולא מאשר. מי אתה? מי אתה, יא זבל? מי אתה, יא תוצאה של שפיכה מוקדמת, יא זרע לבטלה? מי אתה שתגיד דבר כזה? עידן בן דוד. זה השם.